ניתן לעשות כאן להביע את מה שצריך להביע על מנת להגיע לרקיע. נחמן אורן, שיזכה לחופה ולמעשים טובים. מה אתם עושים? מפיצים. מה אתם מפיצים? דחירוס, אבות פר סבא. סבא זה נאס. יש מפלגה של סבא? מפלגס? לא מבין במפלגס, ננח. Don't put this on the internet. This is not funny. It's not funny. It's not. Nanach is funny. Moses make Nanach.